רוח לרווח מסיפור להצלחה, הצצה גם אל מאחורי הקלעים של המופע, אנחנו כאן בקונטרול, עם הצצה אל האנשים העיקרים שהגיעו מכל הארץ כדי לבוא, להתראיין, לספר, להיות חלק ולחוות חוויה. רחל יהושע, שלום לך רחל. שלום שלום. איך הייתה החוויה שלך כאן בקונטרול? קודם כל זה מרגש, הייתה אווירה נעימה, הייתה אווירה פתוחה ומשוחררת. ואני חושבת שההדרכה שכל הזמן ליווית, די נתנה את זה. הרגשתי שזה עבד מבחינתך? זה היה לי, אני הרגשתי מאוד נוח, הרגשתי מאוד טוב. את צריך יותר מזה. תודה לך על הכנות, על המילים החמות, רחל יהושע. תודה, וזה כמו שאנחנו אמרנו, צעד ראשון בתוך מסע. אל הירח. בדיוק, אל הירח. לגמרי. תודה רבה לך. בריאות וכיף.